שלום לתומר שלום. ושחר. אנחנו החלטנו לפתוח סדנה לגברים. אני לא אוהב את המיתוג של מטרוסקסואלים, כי זה בעצם סדנה לכל סוגי הגברים, שבעצם... מעין סדנת טיפוח. סדנת טיפוח, סדנת אסתטיקה, סדנת מודעות בעצם, שמפה זה בעצם מתחיל. ויש מודעות היום? אני חושב שהמודעות הולכת וגוברת עם הזמן, עדיין יש מקום לשפר. הגברים קצת נזרקו לאיזושהי פינה, כי כמו ששמענו, האישה בדרך כלל היא זאת שמובילה את כל נושא השופינג, והיא קובעת איך היא תראה. ואתם אומרים די. גם לנו מגיע. בדיוק, גם לנו מגיע, וגם אנחנו רוצים לראות טוב, ולראות טוב זה לא מילה גסה. לא, אנחנו בעד. אם אתם בעד, אז אחלה, זה כיף. איזה עוד תכנים יש לכם? יש את כל נושא האופנה, שאת זה אני בעצם מעביר. אנחנו מתחילים מנושא הטיפוח, גילוח, כל נושא הקוסמטיקה, קרם עיניים, קצת סרום, לא יזיק לכל גבר. הם פתוחים לרעיונות של... קצת קשה, זאת אומרת, תמיד נצמדים לקטע שיש בזה משהו קצת נשי. אני חושב שגבר שחי באקלים הישראלי זקוק מאוד ליותר קרמים והגנה על העור, מכיוון שיש נטייה. כן, יחסית מופלא של קרמים. ממש יש לך קרם בוקר, קרם לילה, את לא מאמינה כמה קרמים יש. שלומית, מה את אומרת? מרשים. ואין לי שום בושה עם זה, אני חושב שגם אני רוצה לראות טוב. לא, אני מפרגנת, אדרבה, כאילו, אבל זה לא נראה לך קצת נרקסיסטי, כאילו, כל העניין הזה? לא, אני רוצה לראות טוב, חשוב לי לראות טוב. אני חושב שמה שאני משדר זה בעצם איך שאני מציג את עצמי כלפי חוץ. כל בן אדם, כל גבר, כל אישה, בעצם שבא במגע עם עוד אנשים, יוצר איזשהו רושם ראשוני. מה הגילאים של הגברים שמגיעים אליכם? מאוד משתנה, זה משנות ה-20 20, 50. או שם כובע. נכון. אתה באמת כאילו מלמד את גברים אצלכם שזה בסדר ללכת עם זה? יש לנו את הכובע קש, אני חושב שזה משהו... אתה יכול להדגים עליו, זה בסדר. תומר, אתה המון מוכן? גברים הולכים עם כובע. אוי, אתה לא תומר, אתה תום סויר עכשיו. תום סויר, כן. יצאנו עם ג'ינס במראה ספורט אלגנט, אני חושב שלהוסיף כובע זה מה קש. שיש לי בארון. אוקיי. אז איך אתה הופך את זה לגברי? שאפשר להדגים על תומר רגע. זה הסגנון האנגלי, נכון? פחות או יותר. אני אסדר לך את זה, תטפל בתומר. אוקיי. יש בזה משהו מאוד בוא תסביר לנו. אירופאי. כן, תסביר לנו איך אתה עושה את זה. אוקיי. בצורה הכי פשוטה, עוטף את הצוואר, עושה קשר קטן, טיפה מרחיב. וזה עם חולצה מכופתרת, כן? כן, בעיקר מכופתרת. אני הייתי שם כאן חולצה לבנה. זה מהמם, אני רוצה להגיד לך שאני ממש אוהבת את זה. הסגנון פה חסר איזשהו סיגר להשלמת אתם האור. יכולים לשבת. תראה לי? אוקיי? זהו, זה מוחרם. זה יפה. כן, מוחרם? כן, מוחרם. מוכר. אפשר, יש את המטפחת הצרפתית, שהיא יותר רחבה בקצה. אם תשב יצלמו אותך יותר טוב. אוקיי, 100%. אנחנו מה מושכים אתה את זה עושה? קצת יותר, כן. צד אחד יותר ארוך מהשני. שוב, קשר קטן, מוציאים את זה כשזה בפנים בעיקר. טיפה מרחיבים, כן. ומכניסים את זה פנימה. כמובן שאם זה מראה חורפי, אז זה אפשר... נותן מין כזה נפח ל... תומר, אני אומרת לך, תחרים גם את זה. לא, זאת שלי כבר מוכרת. זה גם ככה? זה נותן נגיעת צבע, וזה משדרג, ואם קצת חיוורים ומוסיפים עוד צבע, זה נראה כן, פשוט. אין לנו חורף כזה ארוך פה, אבל... נכון. בשביל זה יש לנו גם צעיפים, ואלגנטי, דקיקים, שאפשר... על אותו עיקרון? פחות, זה משהו יותר פתוח, שאפשר לזרוק את זה... מה עם התיקים האלה? בואו שנספיק לראות אותם. אוקיי. עם אז תומר יישאר עם זה ככה. היום גם הגברים הולכים עם תיק קצת, נכון. כמו שאני רואה את רוב הגברים היום במדינה, יוצאים לבר, קצת סיגריות, פלאפון, ארנק, נורא עמוסים, שוכחים דברים, זה לא נראה אסתטי, זה לא נראה מסודר. פתרון מאוד פשוט, תיק ספורטיבי, יצאת עם ג'ינס, יצאת בסיבוב עם הכלב. וכמובן שאפשר לשדרג את זה באיזושהי טבעת יפה, נכון. שעונים, למשל הבאתי דוגמאות מעניינות, בגיל, שעון כיס. טוב. שמתחבר למכנס. שיהיה לכם המון בהצלחה, אנחנו תודה רבה. נשדרג את התוכנית שלנו עכשיו עם הפסקת פרסומות.